חתום. ואז אתה עובר לצד השני. הבן אדם הזה הוא אני. את הפרצוף שלו אתה כבר מכיר. הוא גר ברחוב הלא נכון של העיר. הגורל הפך אתכם לשכנים. השכן שלך הוא אני. לא תציר, לא תציר, לא תציר, תקשיבו כולם, לא תציר, תמיד העולם. אנחנו לא תציר, וואו, לא תציר, וואו, לא תציר, תקשיבו כולם, לא תציר, תמיד העולם. לא תציר, וואו, לא תציר, וואו, לא תציר, תקשיבו כולם, לא תציר, תמיד העולם. לא זזים, תקשיבו כולם, לא זזים, גם אם ימות העולם. טוב, אתם באים להתאמן איתי עוד קצת? לא רצים אחרי ששרים, בשביל זה יש חברים אחרים. מה? חולה הכדורגל, בא לי על הזמן. הניפו את הדגל, גביע כבר מוכן. איך ויקי רחלי? האמת היא ממש לא משהו. אחרי שהתהפכת לה מרע לטוב, לרע לטוב. איפה היא? אני חייב לדבר איתה. היא בטבריה עם אבא שלי, אילנה והילדים. לא ידעתי שיש לכם משפחה בטבריה. אני לא ידעתי שאתה סוכן מוסד. טוב, מתי חוזרת? עוד שבוע, אבל לפחות הגעת בזמן לכל האקשן. חולה הכדורגל, בא לי על הזמן. הניפו את הדגל, גביע כבר מוכן. אז הסקאוטר של ברצלונה מגיע היום לשכונה לראות את לירון משחק. והשאלה שאני רוצה לשאול אותך, לירון, אתה נינוח? אני נינוח, מצליח. תכלס, מגיע לנו משהו טוב. מחנה אימונים בברצלונה זה הדבר. טוב, אז בוא נמשיך להתאמן. יאללה, אני כבר לא יכול לחכות לנסיעה שלנו. חולה הכדורגל, בא לי על הזמן. הניפו את הדגל, גביע כבר מוכן. אז עבדנו וחסכנו כל הקיץ, ורק אחד יכול לנסוע איתו. אני לא מבינה על מה יש להתווכח, הוא אפילו עוד לא התקבל למחנה. נו, באמת, לילוש, את ראית אותו משחק כבר, ברור שהוא יתקבל. תכלס, מה תעשו? לירון אמור לבחור. בדיוק מה שהוא צריך לפני המבחן שלו. יש מצב שהוא יפסיד בכוונה רק כדי לא לבחור? יש בי אור, חוגג הדור הבוקר. יש בי אור, קבלו אלוף חדש. יש בי אור, אני תמיד בכושר. וכבוד למלך המגרש. יש בי אור, חוגג הדור הבוקר. יש בי אור, קבלו אלוף חדש. יש בי אור, אני תמיד בכושר. וכבוד למלך המגרש. לירון, כבר בחרת מי ייסע איתך למחנה? בואנה, אולי תפסיקו עם זה, נו, השתגעתם כולכם. שמעתם מה שלירון אמר? אולי די להתחנף? ברור שמי שצריכה לנסוע זו אני. וואו, אנחנו החלטנו שהוא יבחר. נו, ומי נראה לך שצריכה לנסוע אם לא החברה שלו? דווקא בגלל שאת החברה שלו, לי מגיע פיצוי. בכלל, לירון, אני רוצה להזכיר לך שבזכותי אתם ביחד. חבר'ה, זו נסיעה מקצועית, הוא צריך מישהו שיתאמן איתו, בבקשה. נו, ומי הכניס את הגול הכי מדהים בתולדות השכונה? נו באמת, זה היה פוקס. באמת? בגלל שאתה לא הצלחת להכניס כזה מצליח? לא, בגלל שזה הגול היחיד שאתה הצלחת ever. טוב, אולי פשוט נעשה הגרלה? בשום פנים ואופן לא. לירון, אתה תחליט. אבל לא נעים לי, נו, כולכם עבדתם מלא, חסכתם כסף, למה שאני אבאס 3 מכם? היוש! מה היא שוב עושה כאן? מה, אין לה בית?
מתי הסקאוטר מגיע? איחרתי? לא, הגעת בדיוק בזמן לשמוע את הוויכוח היומי. מי ייסע עם לירון לברצלונה, וואו. אוי, תקשיב, לירון, יש לי רעיון מדהים ומבריק. אתה מקשיב? כן. אני חושבת שאודי צריך לנסוע, ואז אני אוכל לנסוע איתך, כי כבר ככה יש לי כרטיס מנקודות זיכוי. יואו, ממי, זה פשוט רעיון גרוע. זאת סיבה, למה לא לבחור באודי? עכשיו נשאר לך לבחור מבין שלושתנו. חבל, באמת, זה רעיון פשוט מצוין. אגם ממש מבינה בחול. היא הייתה שם מלא פעמים. כן, תקשיב, לירון, אני מבינה בכל החנויות והמסעדות הכי שוות בברצלונה. לא יהיה לו כסף לחנויות ולמסעדות, יש לנו בדיוק מספיק לשני כרטיסי טיסה. לירון, בחייך, תזכור שאני ילד שגר עם סבתא שלו. שחוסכת לו לטיול אחרי צבא. בסדר, אבל היא רוצה שנעשה טיול סבתות מאורגן. זה הרבה יותר ממה שלי אי פעם יהיה. מה הסיכוי שלי להגיע לחול? אבא שלי בקושי גומר את החודש, אפילו על הארטיקים פה, אף אחד לא משלם לו. ואני הכי קרוב שהגעתי לחול זה להתחפש למישהו ארגנטינאי. ועדיין הכי מגיע לי. לי אין אפילו חבר. תגידי, כמה זמן תמשיכי לשחק על הקלף הזה? מלא זמן. נו, לירון, באמת. אני הכי בודדה, אפילו אחים אין לי. אז קחי כמה משלנו. אני ממש לא צריכה כל כך הרבה. מה? גם לי אין אחים. מה אתם חושבים, זה קל לטפל לבד בסבתא? לא הגזמת בכלל, מצליח. סבתא שלך הכי ג'דה בשכונה. ואת חושבת שזה קל לחיות תחת איום כזה? פעם אחת חזרתי הביתה מאוחר, חשבה שאני גנב. עד היום כואב לי הראש מהכפה שהיא הורידה עליי. טוב, די, הוויכוח הזה, מה זה מיותר? ברור שהחברה שלו צריכה לנסוע איתו, זה לא? ממש לא. לירון, לנסוע עם חברה זה הכי גרוע, תאמין לי, אתה צריך להתרכז במשחק. נכון. תזכור מי אימן אותך. אני רק אומר, לירון, תזכור מי מלמד אותך למבחנים. בחינם? הופה, החינם הזה מתחיל לראות קצת יקר, אודי. טוב, מה, אתם יודעים, תעזבו, אני כבר לא רוצה לנסוע בכלל. יאללה, מעולה, אחד ירד. קדימה, לירון, מה אתה אומר? במי אתה בוחר? אולי פשוט תיתן את הכרטיס לי וזהו. חבל שככה תריבו בגללו. תרגיעי ומהר. תרגיעו כולכם, אני כבר לא יכולה לשמוע אתכם מתווכחים. אני יותר מסכן, לירון תיקח אותי, אוי אוי אוי, מה נהיה מכם? אתם לא מתביישים? מעכשיו אני מחליטה, לירון תיקח 24 שעות ותחזור עם החלטה. מי שיפנה אליו בנושא הזה קודם ייפסל, זה ברור? ואגם, את לא בתחרות. טוב, נו, בסדר, אני רק רציתי לעזור, אוקיי? תגידו לי מתי הסקאוטר מגיע ואני אביא איתי הפתעה, טוב? ביי. טוב, יאללה, לירון, במי אתה בוחר? די, את עייפת. אותך ללילוש. תכלס, לכולנו מגיע לנסוע. לכולם מגיע לנסוע חוץ משלי, באמת מגיע לנסוע. ממש לא, לי. לא לי! המצב גרוע, אני כבר עצבני, שדמי כיס לשבוע, עפים עד יום שני, לא מספיק לי אפילו לשלגון, מה שבא לי כבר לא בא בחשבון, החשבון דיכאון. אין לי כסף, אין לי אבא, כך אומר, הלוואי והיה לי יותר. אין לי כסף, אין לי אבא, כך אומר, את החודש בקושי גומר. המצב גרוע ואין לי שום פתרון, פתאום אני תקוע עם שקל אחרון, גם אני כבר מוכן לוויתורים, אך בתנאי שלפני כן ההורים רק אומרים אין לי כסף, אין לי אבא, כך אומר, הלוואי והיה לי יותר, הוא אומר אין לי כסף, אין לי אבא, מתעצבן והבן, הוא אומר לי הבן הייתי רוצה לא באשמתי, צריך להיות צנוע וגם מציאותי, חולנו כאן ביחד נס גדול, הוקוס פוקוס אחד לבן כחול, שאוכל כאן ליטול ולגדול. אין לי כסף, אין לי אבא, כך אומר, הלוואי והיה לי יותר, הוא אומר אין לי כסף, אין לי אבא, מתעצבן והולך לנגן בפסנתר. אין לי כסף, אין לי אבא, כך אומר, הלוואי והיה לי יותר, הוא אומר אין לי כסף, אין לי אבא, מתעצבן והולך לדבר עם חבר. הייתי רוצה
אתה בסדר? לא לחוץ? לא לחוץ. איך אתה נינוח? זה היום הכי חשוב בחיים שלך. עכשיו אני לחוץ. שלום! לירון, תירגע. כל האחרים, תראו מכובדים. והכי חשוב, לא לרוץ. Ready, strike. You lose control. איזה משחק עלוב. הלו, את חפשת משהו? את הכישרון שלך בגולף. צחיק. תגיד, נמרוד, אתה ראית את הגביע פררו רושה שלי? אולי. אני פשוט שמתי אותו בחדר שלי. אתה ראית אותו? ממש לא, למה? למי תכננת להביא אותו? לחברים החדשים שלך? לשכונקים? זה לא עניינך, אבל כן. אתה לקחת אותו? אוי, לכבוד, מה החגיגה? שבועיים לחברות שלך ושל חוליו מזויף, או שהשכונה קיבלה צפרדע זבל חדשה? אם אתה כל כך רוצה לדעת, מגיע סקאוטר מאוד מפורסם מברצלונה לראות את לירון משחק. גונזלס? ויטוריו? גונזלס? כן, ויטוריו, משהו, הוא מגיע לחפש כל מיני שחקנים צעירים שלו, למחנה קיץ שלו. למה? ויטוריו גונזלס מגיע למקום עולב הזה לראות את לירון הלוזר משחק במגרש פח שלהם? לוזר, אבל עובדה שהוא מגיע לראות אותו משחק, ואתה בינתיים מפסיד לטלוויזיה. לא, אני לא מאמין. החבורה הזאת היא מכניסה את אבא שלנו לכלא, משפילה את אמא שלנו מול כל נרקיס, ועכשיו, יופי, הם מקבלים הזדמנות להופיע מול גונזלס הגדול, הסקאוטר של ברצלונה. טוב, נמרוד, אתה ראית את הגביע שלי, כן או לא? תגידי, הבוגדת עלובה, את לא מתביישת? אחרי כל מה שהם עשו לנו, את הולכת להביא להם שוקולד? חנפנית. לא צריך, אני אמצא לבד, תודה. אני הולכת להתלבש. ושיחנקו עם השוקולד שלך מצידי. לא, אין מצב שהלירון הזה מתקבל למחנה קיץ בברצלונה. יתהפך העולם, אני אדאג שזה לא יקרה. טוב, אין סיבה שמה שעבד עם איתן בטורניר גולף לא יעבוד עם לירון במבחן כדורגל. אגם, השוקולד על השולחן במטבח. יאללה. בונה, אני בחיים שלי לא ראיתי ספרדי חוץ מטלנובלות. וגם שם הם בדרך כלל ארגנטינאים, כידוע לך. אז מה, לירון? אתה מוכן? תגדיר מוכן. אתה נושם? לא יודע. כמה זה חשוב? טוב, אולי לא נדבר על המבחן עד המבחן? צודקים. סתם מלחיץ. ברסה! טוב, אז על מה נדבר? אפשר עליי ועל אגם, אם אתם רוצים. אפשר על משהו אחר, קצת נמאס לדבר עליכם, האמת. כן? אפשר לדבר עליי ועל נטלי מיוט 3. מי זה? מי זו נטלי? אתמול הלכתי במסדרון, ופתאום היא עוצרת אותי. ואומרת לי, נפל לך הפקק של העט. תגיד לי, מה אתם צוחקים עליו? מה? גם עליי אתם צחקתם בהתחלה שאמרתי לכם שאגם בעניין שלי. הנטלי הזאת יכלה גם לא להגיד לו כלום. נכון לירון, בשבילנו זה הרבה, לא על כולם נלחמות שתי בנות כמו במקרה שלכם, נו באמת. לא, תודה רבה, לי דווקא יש חברה. וחזרנו לדבר על אודי ואגם. ואיזו יפה היא. כן, יפהפייה, אבל אודי, זה לא מפריע לך שאימא שלה לא סובלת אותך? תשמע, אני יודע שאמא שלה לא סובלת אותי. אני יודע גם שאתם לא משתגעים עליה. אבל שאני איתה, הכל פשוט נעלם. ואיך שאני לא מסתכל, וזה תמיד מבלבל, ואיך תמיד זה גונב אותי. והימים כך עוברים, וכבר רואים בפנים את השנים שעברו איתי. וזה עולם די יהיר, הכל רק כסף מהיר, ולפעמים זה רודף אותי. בין מה נכון לא נכון, אני לא מוצא היגיון בכל מה שקורה סביבי. אבל תמיד כשאני צולל לתוך עינייך, אל המתוק שבזמנייך, כן תמיד אחזור אל זרועותייך, כן אל החום שבידייך. אין עצר, אין עצר,
בשנים, ולפעמים זה דוחף אותי, והדברים משתנים, על אף כל מה שבפנים, אל תוך בדידות זה גונב אותי. בלילות זה רודף, ובימים זה הודף, והניצוץ מסנבר אותי. אוי אשליה מתוקה, עוד שקר מר מביאה, כל כך צרה היא הווייתי. אבל תמיד, כשאני צולל אל תוך עיניי, אל המתוק שבשפתיי, כן תמיד, תמיד אחזור אל זרועותיי, כן אל החום שבידיי, כשאני צולל לתוך עינייך, אל המתוק שבין שפתייך, כן תמיד, תמיד אחזור אל זרועותיי, כן אל החום שבידיי, בואנס דיאס! איפה הילד? The star of the שכונה! שמעתי שאתה שחקן מצוין, אה? לא הייתי אומר מצוין. מצוין, מצוין. muy bien. excelente, señor González. Muy bien, parle español? poco. Poco. Parla hermosa nofar con amor de me, Julio de Silva. חוליו דה סילבה! אני משוגע על חוליו דה סילבה! מי לא? איזה קטע, חבר שלי, אודי. סניור גונזלס, מה דעתך על סיור בשכונה? בשמחה. אני אקח אותו לסיור, אתם בינתיים תתארגנו. ואני אלך איתם לדאוג שלא יפוצץ לנו עוד חור במגרש. מצחיק לילוש. אני תמיד אמרתי, שחקנים הכי טובים באים משכונות, אתה צודק. היי כולם, הבאתי הפתעה לכבוד האירוע, פרעו משה. איזה כיף לנו. זאת ההפתעה? כן, זאת ההפתעה, ועכשיו כל אחד ייקח אחד בשביל המזל. קדימה. אוקיי. בואו נראה לגונזלס הזה מה אנחנו שווים, אה? יאללה, מוכנים? בהצלחה! טוב, אז אתם באים להתאמן איתי עוד קצת? יאללה, כן, יאללה. אימא'לה. אודי, אני רואה שני אודי. מה שניים? בקושי יש לי מה לעשות עם אחד. יופי. יכול להיות שהייתה עכשיו רעידת אדמה? אני פשוט מרגיש לא יציב. לירון, אתה בסדר? כן, כן. הכל בסדר? יאללה, קום. כן, כן, הכל בסדר, נכון? האמת שלא משהו. אני אהיה בסדר. אפשר להתחיל, לירון? בטח. מה שאני רוצה ככה, אתה מכדרר עם הכדור בין הקונוסים, אחרי זה מחזיק את הכדור בימין ובועט לשער בשמאל, אה? בבקשה. יאללה לירון. קדימה לירון, אתה יכול לעשות את זה! קדימה לירון! יאללה. טוב, אני יכול להתחיל שוב בבקשה? בטח, זה טבעי שמתרגשים במצב כזה, קדימה. לא נורא, לא נורא. יאללה לירון. מה זה? אתם עושים צחוק ממני? לא, מה זה פה קרקס? בשביל זה אני באתי? לא, לא, ממש לא, סניור גונזלס, בבקשה. אל תלך. את קראת לי את הז'קט! אידיוטס! דגנרטס! זה היה בכוונה. בחיים שלי אני לא חוזר לפה! תעזוב אותי גם אתה! אני לא רוצה לשמוע שום דבר, באמת! מה קרה פה עכשיו?
חוץ מזה שפספסתי את ההזדמנות של החיים שלי? כן, חוץ מזה. וואי, אני מרגישה מטושטשת לגמרי. גם אני. אני אמרתי לכם לא לאכול מהשוקולד הזה. השוקולד הזה מביא רק צרות. נו, הסברתם לו שזה לא היה בכוונה? זה לא מעניין אותו, הוא לא חוזר. טוב, לא נורא, נו, תודה לכולם בכל זאת. מה עבר עליכם? הוא חושב שכולכם מטורפים. וזה לא הכל. הוא דורש שתשלמו על החליפה או שהוא מגיש תביעה. מה? וכמה עולה החליפה הזאת? $1,500 פלוס מינוס. מה? יש מצב שהיה משהו בשוקולד? וואלה. כולנו אכלנו מהשוקולד, ומיד חטפנו סחרחורת. כן, אתם רומזים שאני שמתי משהו בשוקולד? לא. מה? לא, זה לא יאמן איתכם. כל פעם שמישהו מפשל אתם מיד מחפשים את מי להאשים. אבל... גם, נו, שנייה, חכי רגע. אני בסך הכל ניסיתי להיות נחמדה עליהם. וזה היה מאוד נחמד. אבל יכול להיות שבאמת היה משהו לא בסדר בשוקולד. אתה רציני? זה יכול להיות. זאת אומרת, אולי מישהו נגע בשוקולד חוץ ממך? רגע. נמרוד! אז בואי נגיד להם, נמרוד, נו. חברים, אגמי רוצה להגיד לכם משהו. כן, תקשיבו, אני ממש מצטערת, זה באמת היה הכל באשמתי. אני ידעתי. לא, חכי שנייה, יש לי את ההוכחה לזה. שנייה, איפה הפלאפון שלי? נפל לך גם זה. מה זה? זה הכדורי שינה של אמא שלי, מה הם עושים פה? איזה קטע. זה היה בתיק שלך, אגם. כן, אבל לא, אני שמתי אותם שם. וואלה, אז מי שם לך אותם שם? לואי ויטון? בוא'נה, אנחנו שמחנו עליי, חשבנו שהשתנית. תגידו, אתם השתגעתם, למה שהיא תעשה כזה דבר? למה? אולי כדי שחס וחלילה מישהו מהשכונה לא יקבל את הסיכוי הכי קטן לשפר קצת את החיים שלו. כי הכל מגיע רק לכם, נכון? כל הנסיעות, כל ההזדמנויות. אבל זה הכי לא נכון, אני הכי מפרגנת לעניים. הנה זה יוצא. מה, לא הספיק לך בגולף עם איתן? זה סדרתי אצלך? לא, באמת, תאמינו לי, זאת לא הייתי אני נשבעת לכם, זה היה נמרוד. ברור שאנחנו מאמינים לך. נכון, מצליח? לא כל כך. אודי, זה לא נראה טוב. הבנתי. תודה רבה לכם. נו, גם, חכי רגע, נו. לירון, אני חייב לזוז, מצטער אחי. יהיה בסדר. תודה אחי. טוב, יאללה. אין מה לשבת על זה, נשמה, יהיה בסדר. תודה. מיטל, את באה לעזור לי, נסדר פה קצת. יהיה בסדר, לירון. יהיו עוד הזדמנויות. כן, רחלי, את בטוחה? אני לא בטוח, רחלי. את יודעת מה אומרים? זו הזדמנות של פעם בחיים, וזה קורה רק פעם אחת בחיים. את יודעת מה זה אומר? זה אומר שאכלתי אותה, זה מה שזה אומר. לא, לירון, אנחנו... רחלי, תעזבי אותו. תם ולא נשלם, נחתם עוד פרק בעולם. אני אמצא לי אור קטן, אני אמצא תקווה קטנה באפלה שבחיי. לו רק יכולתי אז אולי אשים את כל הכעסים, את כל הפחד השקרים שבחיי. ולא נשלם, תמיד אהיה אותו אדם המחפש כמו כולם להיות עוד משהו בעולם המנוכר והפוגע זה שרואה זה ששומע המציאות העקומה כמו האהבה שנעלמה. אז אני בורח ונוסע אלייך וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר כמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם הזה. משהו בעולם הזה. אני יוצר, אני צורח, אני היורה, מי הרוצח, מי שדרס ונעלם, מי מתעורר ומי נרדם, מי הרעב, מי השבע, מי שמקשיב, מי שיודע היכן הדרך מתחילה בין כביש מהיר או מנהרה. אז אני בורח ונוסע אלייך וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני
חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, הוא כמו אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם. אז אני בורח ונוסע אלייך, וכל חלום הוא כמו ניצוץ בעינייך. אני נוסע ויודע אין מקום אחר, כמו עוד אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם הזה. כמו עוד אחד שמנסה להיות עוד משהו בעולם הזה. מה קורה? מצליח בחיים? גם כן חיים. יאללה, רחלי, את באה לעזור? כן, שנייה, אני רק אסיים לתלוש לעצמי ריסים קודם. טוב, יאללה, תגזימי, יש דברים יותר גרועים. כן, יש דברים יותר גרועים. לנקות פה. נו, מה יש לך? תראי איך זוועה כאן. מה יש לי? מה יש לך, מיטל? לירון בדיכאון, את לא רואה? החיים שלו נהרסו. וזה מה שדחוף לך עכשיו, לנקות כאן? אז זה התירוץ הרשמי שלך להתחיל לעשות בלגן שוב? רוורס, בנות. תגידי, מה הקטע שלך? מה את רוצה? סתם, את פשוט נעלמת מהשטח מהר מאוד, בשביל מישהי שדקה וחצי קודם רבה על מקום במטוס ליד לירון. היא צריכה אותי בשביל לנחם את חבר שלך? אתן צוחקות עליי, אתן שוב רבות על לירון. ממש לא, ותביאי את המטאטא, אל תעשי טובות. תחזירי לי אותו חוצפנית. מיטל, די. חשבתי שאתה צבועה מדי בשביל לנקות. לא, אני רק מתניעה אותו בשבילך כדי שתעופי עליו מפה. סבבה, אני מכשפה, עדיף מלהיות מפלצת. תכף אני מטטט מפה את שתיכן, אתן השתגעתן לגמרי. מי זה שתיכן? אני לא רואה פה אף אחד חוץ ממני. לא, כי אני פשוט רואה אותך ממטר. שמעת איזה רשרוש, לילוש? בחיים כמו שהם, ממני אי אפשר להתעלם. איך כולם תמיד חושבים, מנסים לקבוע לי כללים. בעולם הזה מותר לא לדעת שום דבר, העיבור רק מכסה, זרוק מילה ותנסה. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר. לא משנה לי מה אומרים, לא משנה לי מה חושבים. אל תספרו לי סיפורים, לכו תתעלקו על אחרים. לא משנה לי מה אומרים, לא משנה לי מה חושבים. די תצאו מהפריטים, אני רוצה לחיות את החיים. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר. איזה מפגרות אנחנו, מה? אנחנו מוציאות הבאסה אחת על השנייה. צודקת, אני מצטערת. גם אני, וסורי לילוש. חפיף, בנות, רק תזכרו שהשכונה הזאת היא משפחה, נכון? נכון? וכשאנחנו ביחד, אף אחד לא יכול עלינו. לא יודעת מה איתכן, אני אישית לא אוכלת או שותה יותר שום דבר שהגם שי ונגע בו. אני יודעת שכולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר.
אגמי. באמת, זה היה פשוט לא הוגן איך שהם התנפלו עלייך שם. לפעמים אני חושבת שהם באמת לא אוהבים אותי. נו, איך זה יכול להיות? מה יש פה לא לאהוב? נכון? גם אני חושבת ככה, זה כאילו לא הגיוני. הם מתים עלייך. למרות ש... את יודעת, נו, גם אצלך בבית לא ממש משתגעים ממני. לא, לא ממש. אמא שלך עדיין קוראת לי הרומאו הזה. זה טוב לעומת איך שנמרוד קורא לך. איך? יש כל מיני. היתוש, היבחוש, החייזר, חיפושית זבל. טוב, אני הבנתי, אני לא נעלב. ברור, מנמרוד. הוא הכי עולב. וכל השאר גם כן, ילמדו לאהוב אותך. ייקח להם קצת זמן. כן, בדיוק, וגם החבר'ה שלי בסוף יחבבו אותך. אז הם באמת לא אוהבים אותי. לא אמרתי. זה היה ברור, הם שונאים אותי. לא, גם הם פשוט חושבים שאת הרלת את השוקולד, זה הכל. נו, ואמרת להם שזאת לא הייתי אני? אמרתי? פשוט... פשוט מה? פשוט מה, אודי? רגע, אל תגיד לי שגם אתה חושב ככה. מה פתאום? מה פתאום? פשוט הם לא ממש האמינו לי. כי את לא ממש... אמינה? לא, כי את לא נשארת שם להסביר, נו. מה רצית, שאני אשאר ואני אשמע את כל הדברים הנפלאים שהם אומרים עליי? לא יודע, נו, אני פשוט סתם לא מבין למה ברחת אם את לא אשמה. אם? אני לא אשמה? זה לא מה שהתכוונתי. אני רק אומר שצריך למצוא דרך אם אנחנו רוצים להראות להם שאת חלק מאיתנו. אני כבר לא כל כך בטוחה שאני רוצה להיות חלק מכם. רגע, אז מה את אומרת לי בעצם? נראה לי עדיף שניפרד, אודי. גם ככה אין לנו סיכוי כשכל העולם נגדנו. את פשוט מתכוונת לוותר? גם לרומאו ויוליה היו כל מיני בעיות, אבל את יודעת שהם לא נתנו לזה להפריד ביניהם. לא, כי הם באמת סיימו טוב, אתה צודק. גם. אני רצינית, אודי, תלך. לא. אני רצינית, תלך. מישהו פעם אהב אותי ככה, לעלות על ספינה ל3 שבועות, באמצע הלילה שיכור מרוב אושר, לקפוץ, הוא לא יודע לשחות. מישהו פעם רצה אותי ככה, אני הייתי יפה והוא די צעיר, כתבנו מכתב, לא היה בזה פחד, שהכל אפשרי אם מספיק מנסים. מישהו פעם אהב אותי ככה, לכתוב על היד בצבעים לתמיד את ראשי התיבות של שמותינו ביחד, בתוך לב אדמדם עם פרחים. מישהו פעם רצה אותי ככה, לא היה לו אכפת מה אומרים האחרים, ואפילו שלא אדמנו ביחד, הוא המשיך לנסות ולכתוב לי שירים. מישהו פעם אהב אותי ככה, קצת בטירוף, וזה היה לי נעים מספיק בשבילו לקום וללכת, כשמרוב אהבה נולדו הקשיים. מישהו פעם רצה אותי ככה, לכתוב לי מכתב של 20 עמודים, לתאר שם הכל על שנהיה יחד, בתיאור מדויק עם פרטים. מישהו פעם אהב אותי ככה, כמו שהיום כבר בקושי רואים, אבל אני הטיפשה
ואני הטיפשה לא הקשבתי ללחן, כי רציתי לטעום מהכל בחיים. נו, יאללה. מה נהיה איתכם? זה רק כדורגל. טוב, תכלס, זה באמת לא יעזור לשבת פה ולהמשיך להתבכיין. ניסינו, לא הלך, קורה. וואלה. אז מה נעשה? פשוט נוותר? כן, רחלי, כן. את יודעת שאפשר לוותר לפעמים, נכון? לא. בטוח יש עוד משהו שאפשר לעשות. נכון, רחלי צודקת. כמו שתמיד אומרים, תנסה להיות מספיק קרוב לשער, בסוף אתה תפקיע. סבתא שלך? אייל ברקוביץ'. טוב, רחלי, מה את מציעה לעשות? אולי נעשה אירוע לגונזלס? אירוע לגונזלס? לא, את לא נורמלית. הבן אדם לא רוצה לראות את הפרצופים שלנו יותר. אז אנחנו נעשה לו אירוע. והוא יהיה אורח הכבוד. מה האירוע, רחלי? הוא לא יבוא, נו. הוא יבוא. טוב. מה קורה, רחלי? אם הבן אדם המתאים ילך וישכנע אותו. מי? איתן. אתה הכי טוב בשכנועים, נכון? אתה שכנעת את כל השכונה שאתה רק רוצה לעזור להוציא את אבא שלי מהכלא ולבנות לנו מגרש חדש. כן, עד עכשיו אנחנו מחכים שהדשא יצמח שם. וואלה. תכלס, איתן. קטן עליך להחזיר אותו לשכונה, לא? אני? מה אני קשור לזה? ולא יזיק לך לצאת קצת טוב אצלנו, אם אתה מבין למה אני מתכוונת. אני מבין. איזו סחטנות. בסדר, אני אנסה. לא, אתה לא תנסה, אתה תצליח. ואנחנו בתמורה נזרוק עליך איזו מילה טובה לוויקי? סגור. הופה. יש. תודה, איתן. כן, הזמן הזה אבוד, אבל לא בשבילי. הוא תלוי על עמוד, ולא בגללי. אין מקום אחר, אין אחר. במקום שאני גר, ישנה אישה. מה אתה מחפש? אליי לחשה, אין מקום אחר, אין אחר. נכון שהימים כל כך קצרים, ושיר שאני אוהב כבר לא משדרים. אין מקום אחר, אין אחר. הזמן הזה אבוד, אבל לא בשבילי. הוא תלוי על עמוד, ולא בגללי. אין מקום אחר, אין אחר, אין אחר. אגם המהממת, אגם המהממת, אגם המהממת. אודי? אודי? חשבתי אהבת את החייזר הזה.
זה אתה. אחיך האהוב. אחי האידיוט. אז אני צריך להבין שאת לא מרוצה מהתרגיל המדהים שעשיתי לשכונקים? אני בעיקר לא מרוצה מזה שכולם חושבים שאני עשיתי את התרגיל המדהים הזה. מה? זה באמת מאוד מאכזב. בן אדם עושה מאמץ, מצפה לקבל לפחות קרדיט על מה שהוא עשה. רצית משהו? האמת שכן. תגידי, איך את עם השכונקים בימים האלה? אם זה באמת מעניין אותך, בחיים לא פגעו בי ככה. תגידי, את חושבת שלא אכפת לי שהשכונקים פוגעים באחותי ועוד אחרי מה שעשית בשבילם? הייתי מצפה שהם יזכרו לי את זה. אבל הם כפויי טובה! האמת זה נכון. ומגיע להם להענש. ואני בטוחה שלך יש את הרעיון איך בדיוק להעניש אותם. המוח שלי לא נח, אחותי. בגלל זה הראש שלך כזה גדול לעומת הגוף? אנחנו בקטע של העלבות או בקטע של לנקום בשכונקים? לא יודעת. מה אתה אומר? השכונקים מתכננים להביא את גונזלס עוד פעם לשכונה כדי שיראה את לירון משחק, והשאלה היא, מה אנחנו עושים אם הוא מגיע? מה התוכנית? אני רוצה קודם לדעת אם את איתי. את איתי? גונזלס מגיע. יש רק איזה דבר אחד קטן. תמיד איתך יש רק איזה דבר אחד קטן. אני הבטחתי לו משהו. מה הבטחת לו, איתן? אתם מוכרחים להבין שלא הייתה לי ברירה. הוא לא היה מגיע אם לא. איתן, דבר. מה הבטחת לגונזלס? הופעה של חוליו דה סילבה. מה? מה? שמעתי שעושים פה מסיבה בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, נשים את הצרות מאחוריי, אני לא הולך עד שכולכם מג'נונים. היי, שמעתי שהתחלתם בלעדיי, אף אחד לא עושה את זה יותר טוב ממני. היי, הראש כבר מסתובב כולם בהיי, לא נעצור עד שכולכם מג'נונים. תרימו לי להיט, תרימו לב עולה, הקצב כאן עולה. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה, ונרקוד בטירוף, כי הגיע הזמן לעוף. מעכשיו לשמחה, משקיעה והצליחה, השתגענו מודים, אם שותים כרודים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. אלוהים, אלוהים, רק תשמור על הרוקדים, תחבק אוהבים, שתמיד נהיה שמחים. היד, תרימי את הקהל, הם לא עובדים בכלל, תרימו את היד. מהפכה של שמחה, כי כולנו משפחה,
הוא מגיע. ואיפה הכוכב, אה? דונדה אסטה חוליו דה סילבה. דונדה. אל תדאג, הוא בדיוק בדרך משדה התעופה. סניור גונזלס, מה דעתך על הפיאסטה שארגנו לך? מאוד יפה. הולכת להיות מסיבה, חבל לך על הזמן. אתה בטוח רוצה לאכול משהו. את בטוחה שחוליו מגיע? אני מאוד מקווה, אני בדיוק עובדת על זה. בינתיים תעסיק אותו, כן? כן. סניור גונסלס, האם אתה מוכן להופעה של האחד והיחיד, חוליו דה סילבה? אבל אודי, בבקשה, זה בשביל לירון. אבל זה לא מעניין אותי. אבל זה הצ'אנס שלו, נו. מה הם צועקים, אה? מי זה? זה השוער שאמור לשחק עם לירון. אני לא מתכוון לשיר. הוא אומר שנתפס לו שריר. אודי, פעם אחרונה ודי, אני מבטיחה. נו מה, את רוצה שנשב בכלא שנים? הוא שואל אם אתה ומסי שכנים. מסי. יואו, למה אתה כזה מעצבן? זה בשביל לירון. אין, את מטורפת, את פשוט תופעה. הוא ביקש שיזמינו בשבילו רופאה. למי אכפת שואל? אני רוצה לראות כדורגל, אה? אתה צודק. גבירותיי ורבותיי, בהופעה חד פעמית וחגיגית, ורק לכבוד אורח הכבוד שלנו, מר ויטוריו גונזלס. אתם ביקשתם אותו, אתם רציתם אותו, והנה הוא כאן היום, חוליו דה סילבה. בראבו, חוליו. נכון שאתם רוצים לראות את חוליו? אז קבלו אותו, בבקשה. חוליו דה סילבה. Hoy tengo ganas de ir a bailar la salsa, olvidar todas mis penas y darte todo mi amor. El DJ toca la banda que te gusta, si no me acerco ahora otro tendrá tu amor. Yo bailo cha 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 contigo muchacha, hoy te voy a besar, vas a gozar. זה היה היום הכי שמח בחיים שלי, סלפי. תודה רבה, זה היה כבוד גדול גם בשבילי, מר... גונזלס, גרציאס. שמעתי שאתה אוהב כדורגל, אולי אתה רוצה לשבת לראות איתי משחק? נו, אני נורא ממהר לשדה התעופה. זה גרציאס, מוצ'ו גרציאס. רגע, סלפי אחרונה. יואו, הוא במצב רוח מעולה. עכשיו אתה צריך להיות ממש גרוע כדי לא להתקבל למחנה הזה. תודה מצליח, זה מה שהייתי צריך לשמוע. לא, אבל אני לא אמרתי שאתה תהיה גרוע. להפך, אתה תהיה השחקן הכי טוב שהוא יפגוש אי פעם. יותר טוב ממסי. לגמרי. יופי, מצליח לא מלחיץ בכלל.
גם זה לא טוב, אז מה להגיד? לפעמים אפשר פשוט לשתוק, מצליח. נכון, את צודקת. סבתא שלי תמיד אומרת... נגיד עכשיו זה זמן ממש טוב. איזה לחץ, יאללה, נו. מה אם אני אפספס? לירון, תזכור, אם אתה יכול לחלום, אתה יכול לעשות. המילים מרגיעות והרגש עוד סתום, כל מילה במקום והלב נשאר אדום, והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. 2 דקות מספיקות, מיליון וניצב מפה, גם בגוף, גם בלב, עוד תתני לגעת בכאב. והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. אל תדאגי, אני כאן. אני רואה שבחיים הגלגלים מסובבים את כולם, המלחמות, ההיפוכים, בסוף יוצאים מחוזקים לעולם. הזמנים לא קלים, נעלם בין הצללים, מתעורר בבהלה ונמלט מהשכחה. והימים כל כך יפים, הלילות של החורף הזה מזכירים לי ימים קסומים. אל תדאגי, אני כאן, אני רואה שבחיים הגלגלים מסובבים את כולם, המלחמות, ההיפוכים, בסוף יוצאים מחוזקים לעולם. אני רואה שבחיים הגלגלים מסובבים את כולם, המלחמות, ההיפוכים, בסוף יוצאים מחוזקים לעולם. מחוזקים לעולם. אולה, חבר'ס, אנחנו נראה פה כדורגל היום! בבקשה! יאללה לירון. סניור גונזלס! סניור גונזלס. מה זה? מי זה? מה זה? זאת השאלה הנכונה. מה אתה רוצה, נמרוד? קודם כל אני רוצה להודות לסניור גונזלס, לא כל יום רואים אישיות כמוהו במגרש פח שלכם, ואם אני יכול רק רגע להפריע... אנחנו יכולים לראות פה כדורגל היום? עזוב, תתעלם ממנו, הוא סתם בא לעצבן. לעצבן או שאולי אני לא רוצה שהוא יעשה טעות גורלית? מי זה הבחורצ'יק הזה? סתם, צרות. צרות או שאולי אני לא רוצה שהוא יעשה טעות גורלית? הוא סתם מנסה לבלבל אותך, סניור גונזלס. לבלבל, או שאולי אני לא רוצה שהוא יעשה טעות גורלית. או שאולי אכלת את הראש. אולי תגידו אתה ואחותך המכשפה, מה אתם רוצים ותלכו מכאן? אז ככה, נמרוד הכין לכם הפתעה קטנה. ולא הייתי יכול לעשות את זה בלעדייך. אני דווקא חושבת שכן היית יכול. טוב, אתם מוכנים להזדרז? לנו יש כאן עניינים. סניור גונזלס, אני חושב שלפני שאתה מבצע החלטה, אתה צריך לדעת את כל העובדות. זה לא ייתכן שלירון ייסע למחנה קיץ בברצלונה אם יש מועמד יותר טוב ממנו. ולך יש מועמד יותר טוב ממנו? ועוד איך. אני רוצה להציג בפניכם את שחקן הכדורגל הטוב ביותר בישראל, סגיב סלע! מה? ילד בריא. מה זה זה? זה ילד? הוא מסופם. היי, הוא קצת מפותח ולא צריך להעליב אותו בגלל זה.
בסדר, אנחנו יכולים לבחון גם את הילד השני, אם לירון כמובן לא מתנגד. מתנגד. לא מתנגד. יפה, קדימה. רגע, חכו, עצרו את הכל. עובדים עליכם. סנטו. השחקן הזה שכאן, לא קוראים לו שגיא והוא לא בנוער. הוא שחקן בן 20 לפחות שמשחק באנגליה. נראה קצת זקן לגילו. נמרוד הטיס אותו לכאן במיוחד כדי להרוס ללירון את ההזדמנות לנסוע למחנה. איזה שטויות. ויש לי כאן את הדרכון שלו שמוכיח את זה. את חתיכת בוגדת עלובה. היא בוגדת? חתיכת שקרן. תגיד לי, לא הספיק לכם להרעיל אותו בתחרות הראשונה? כמה פעמים אפשר להגיד לכם, לא, אני עשיתי את זה. בדיוק. אל תתני לה קרדיט שמגיע לי. זה באמת הייתה אתה. עבודה שלי, מותק. תודה רבה! אמרתי לכם שזאת לא היא. נכון, הוא באמת אמר ואף אחד לא האמין לו. אגם, אני אוהב אותך. אני אוהבת אותך. אודי, סליחה. לא. לא לי מגיעה, סליחה. בטח. נו, חלי. למה כל הזמן אני? כי את הכי בוגרת. סליחה גם. סליחה. תארי. זה בסדר, אני סולחת לכם. אני לעומת זאת לא אסלח לך בחיים. אני אתמודד. בסדר, אני הבנתי, הילד הוא לא ילד, אתם יכולים לקחת אותו מפה, אתה לא צריך לשחק איתו, תבחר מישהו מהחברים שלך, תשחק איתו, אה? לא. מה לא? אני רוצה לשחק נגדו. נו, מה עכשיו, לירון? תגיד, אתה רציני? לא בא לך לנסוע? ברור שאני רוצה לנסוע, אבל אני רוצה לנסוע רק אם אני מספיק טוב כדי לנסוע לשם. ואם אני מספיק טוב, אני גם אנצח את הבחור הזה, איך שלא קוראים לו. משה. את משה. משה, התנהגות ספורטיבי במיטבה, כדורגל! ממש לא התנהגות ספורטיבי במיטבה, זה הדבר הכי אידיוטי שאני שמעתי בחיים. לא, רחלי. זה הדבר הכי אמיץ ששמעתי בחיים. זה הכי הרבה דיבורים שאני שמעתי בחיים שלי, כדורגל! טוב, בקיצור, אני בעניין. מה אתם אומרים? רגע שם. מיטל? אני אומרת שתראה לו מה זה. הופה. רחלי? מה את אומרת? מה אני אומרת? אני אומרת שאין מצב שאתה לא קורא אותי. יאללה. כדורגל. יאללה פרסה! לירון, כל הכבוד, אני הולך עכשיו לדבר עם הוועדה, אה? איזה מלך, יאללה! איך יכולת לעשות לי את זה, אה? איך לא יכולתי לעשות לך את זה, נמרוד? מה רצית, שנהרוס ללירון את החיים? הם הרסו לנו את החיים! הם לא! אבא הרס. אויש, תראו את נמרוד כמה הוא עצוב. אויש. אז מה, אנחנו צריכים לרחם עליו? לא הבנתי. לא יודע, רחלי, האמת, גם אני מרגיש קצת לא נעים. תגיד, לירון, אתה אמיתי? הוא ניסה להרוס לך, והוא היה ככה קרוב להצליח. אבל הוא לא הצליח, רחלי. את האמת, גם אני קצת מרחם עליו, תסתכלי. בטח לא קל להיות בן של אבא שלו. נו, רחלי. יאללה. לא, אתם הרגתם אותי היום. טוב, אז לירון, לך אליו. נמרוד. סולחה. יאללה, הכל נגמר טוב, בוא נדפדף. אני עדיין לא מתה עליך, אבל בשביל אודי ואגם. ותכלס? מה, אנחנו שכנים, מה לא ככה? תכלס. תכלס.
אבל שלא תחשבו, אני עדיין אוהב את אבא שלי למרות כל מה שהוא עשה. טוב, ברור, זה אבא שלך. למרות כל מה שהוא עשה. ילד של אבא, על מה אתה חולם? מה בוער לך בלב? וכמה טוב שבאת, ביחד זה שלם. בעיניים שרואות הכל אין שום דבר כואב. שנים זולגות כמו מים, ישר לשום מקום. לרוץ רחוק, להיות קרוב. יום הופך ללילה, ולילה שוב ליום. להחזיק חזק, ולעולם לא לעזוב. הזמן לא עוצר, הוא אף נשרף מסך עשן. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן. וזה הזמן שלך לברוח ולדעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך. ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם אני לא עוזב אותך. ילד שני, לך רק בדרך שלך, בדרך שלך. טוב חבר'ה, אתם שרים יפה ושכנים, אבל הקדמתם. ילד של אבא רואה בך אותי, את הילד שהייתי בעצמי, וכל מה שקורה לך מרגיש כאילו לי. ללמוד שוב מחדש מה אני ומי. קדימה והלאה, הכל נמצא בך, בכל יום חדש הוא הבטחה. בעולם הזה יש צער כמו שיש שמחה, תן לאהבה שלך להוביל אותך. כי זמן לא עוצר, הוא אף נשרף מסך עשן. היה לאילן, תפוס ירח שוט על ענן. כי זה הזמן שלך לזרוע ולגעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך, ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. זה הזמן שלך לזרוח ולדעת בהכל, לטרוף את העולם, אל תפחד ליפול. ילד שלי, הכל מחכה רק לך. ואבא כאן תמיד לחבק ולשמור אותך, עד סוף העולם אני לא עוזב אותך. ילד שלי, לך רק בדרך שלך. לירון, ילד שלי, זה היה אחד המשחקים הכי טובים שאני ראיתי בחיים שלי, אתה ממש ריגשת אותי, תודה מר גונזלס. אני מקווה לראות אותך בקיץ אצלנו במועדון, האמת, מר גונזלס, אין לנו באמת כסף כדי לנסוע לברצלונה. אנחנו רוצים לפצות אותך על החליפה שנהרסה, כך ש... החליפה, מה? יש לי 100 חליפות כאלה, אבל שחקן כמו לירון, יש רק אחד. תודה. טוב, מי נוסע איתו? אני, זה ברור. מאחורי כל גבר מצליח, עומד מצליח. רוורס מהר כולכם, ברור שאני זו שצריכה לנסוע. איתך זה הצפוי. אני אומר, תפתיע. לא, אין לתאר. אתם עוד פעם מתווכחים, לפחות תחכו עד שמר גונזלס ילך. האמת, אני חושב, כל החברים היו צריכים לנסוע עם לירון, באמת, חברות כזאת אני מזמן לא ראיתי. זה מזכיר לי את התקופה שאני הייתי ילד בשכונה שלנו בברצלונה. אתם יודעים מה? בקיץ הזה, כולכם נוסעים עם לירון לברצלונה? עליי! בסדר. להתראות בברצלונה.
תודה רבה לכם. אנחנו נתראה בקרוב בעונה הבאה של שכונה.